מה קורה אנשים טוב? אנחנו מתחילים פרויקט חדש, אנחנו נמצאים עכשיו אצל משפחת אלדר ואנחנו מתחילים פרויקט חדש של שיפוץ כללי, גם צבע, גם חדרי אמבטיה, חדרי שירותים, פירוקים, התקנות, צבע. עכשיו סיימתי לבנות, לשבור פה את הקיר, צריך לפנות פה את כל הפסולת בניין ואחר כך אני אמשיך את כל המסגרות, יהיה לי זמן אני אפרק את הרצפה אבל לא, נתחיל קיפול. אני אוהב את השלוש שמתחילים לרצף, זה החלק הכי כיף שאני אוהב, שימו לב, תראו איזה אומנות. איך זה יושב בול במקום, מרחקים שווים, מפולס, איזה דבר, יש לנו שם את העריכים, פה אנחנו עכשיו מכינים את העריכים של זה, הולך להיות לנו מהמם. דניאל כהן